נעבור קצת עניינים מדיניים פוליטיים, יעקב ברדוגו. ברדוגו שלנו, כן. בוקר טוב, יעקב. בוקר אור, שבוע טוב, אפשר הערה בשולי הדברים שדיברתם כרגע? בוודאי. טל ואתה נחשפתם כרגע למשהו שלפי דתי אף אחד בתקשורת הישראלית לא מכיר וצריך לדבר עליו. אמר איציק כרגע שאשת הרמטכ"ל נפגשה איתו. בעיניי זה משהו מרתק, כמובן חשוב יותר לשמוע גם מה היא אמרה בצורה מאוד עמוקה, וצריך לדעת עם איזה עוד משפחות נפגשה אשת הרמטכ"ל. בעיניי זה מבחינה עיתונאית, זה קפצתם פה על משהו, על סיפור ענק. ממש ממש ממש. אז הנה בוא איציק רמודו. יעקב, היא גם לא הגיעה לבד, היא הגיעה עם אנשי צבא. יש לה רב סרן שמלווה אותה, נהג בחוץ שמביא אותה ממשפחה למשפחה. יש לי את רשימת המשפחות שאליהם היא הגיעה, ויש לי גם את רשימת המשפחות שסירבו לפגוש אותה, כאשר היא לא נושאת בשום תפקיד רשמי במדינת ישראל. וכאשר היא אומרת שהיא באה על דעת עצמה... יכול להיות שזה חמק מעיניי, אבל אני בטוח שי וטל... שגם אתם כמוני מופתעים מהדבר הזה. אני לא ראיתי את זה בשום מקום. כן, גם אנחנו לא שמענו את זה עדיין. איציק, עשה לי טובה בבקשה, שמור את זה לערוץ 14, אני מתכוון מיד אחרי השידור להתקשר אליך, ובטוח שטל ושי יוכלו לחבר אותך לאנשים הנכונים. לא יודע, יכול להיות שאני טועה, אבל יש פה סיפור מרתק בעיניי. כן. אוקיי, זה רק בשולי הדברים, שלא יגנבו לנו את הסיפור הזה. בואו נתקדם. רק שנייה אחת, ברדוגו. איציק, היא אמרה לך שהיא באה על דעתה או בשם הרמטכ"ל? לא, מה קרה לך? על דעתה. אבל מי שתיאם את כל הפגישות, מי שתיאם את הפגישות זה לשכת הרמטכ"ל. מה קרה לך? אבל מה שמעניין כאן, ברדוגו, שהיא ניסתה לשכנע אותו שבעלה, הרצל לוי, לא קשור למחדל ושלא צריך להאשים אותו. זה מה שאשת הרמטכ"ל עכשיו, זה הסיפור המטורף. את מבינה למה את עיתונאית גדולה, טל? עלית על זה בשנייה, ואני, את יודעת מה, אני מציע לך... וזה הכל שייך לאיציק. ברור, ברור. אני מציע לך מיד אחרי השידור להישאר שם, להשאיר את איציק, להקדיש לזה את הזמן ולהשאיר את זה בעבודה... אם זה חמק מהרדאר בעיניי וזה לא ידוע, שווה סיפור, אבל גזלתי לכם את הזמן וגזלתי גם לי את הזמן. בוא נעשה סדר. אז ברשותכם, בוא נעבור לאיפה שאתם רוצים. בוא נעשה סדר בסוף השבוע הזה בוועידת, איך נקרא לה, פסגה, או whatever, איך שנכנה אותה. איך אתה מסכם את השלושה יומיים, שלושה האלה? תראה, כמובן הכל על פי הדיווחים שיוצאים משם, וכרגע אני מוכרח להגיד, הרפלקס המותנה של האשמת ישראל, של האשמת נתניהו, חיכיתי לראות מתי זה יוצא, ובחמש בבוקר ראיתי את ידיעות אחרונות, כמובן עם הכתב שלהם המדווח מקטר, אבל הפעם מפי גורם ישראלי, הרפלקס המותנה, ישראל אשמה. מופיע שמה, וממש אני אומר את זה בשנאה שיוצאת מהעיתון, שאומר ששני אנשים לא הגיעו לפסגה בדוחה, כן, לנתניהו ולהבדיל, לאיש הטרור, הארכי טרוריסט סנואר בנשימה אחת. אז קודם כל בוא נסכם מי לא הגיע לדוחה. חמאס לא הגיע לדוחה. ישראל שלחה משלחת, שישראל שלחה משלחת רחבה, מתוך רצון כן לנסות ולהגיע ולקדם ולהביא לישראל את החטופים. אז קודם כל, לרשעות של ידיעות אחרונות ושל רונן ברגמן אינך ורע. ישראל הגיעה. ישראל הגיעה ונתנה פתרונות למטווחות, בעיקר לאמריקאים. אני לא רואה את המצרים ואת הקטרים מטווחים, כי הם בעלי אינטרס. המצרים, עובדה היא, היום יש את הישיבה של הוועדה של ציר פילדלפי, שהמצרים מובילים כיוון שיש להם אינטרס. אבל ישראל הגיעה עם רצון כן, עם שכל ישר, עם הרבה מאוד היגיון,
והציגה את עמדות ישראל על פי הקווים שהתווה ראש הממשלה נתניהו, ועל פי הקווים שדואגים לביטחון ישראל. ובתוך הקווים האלה ישראל הביאה פתרונות. וכרגיל, על פי אותו בכיר ישראלי שכולנו כבר יודעים אותו, שהיום דרך אגב לפי דעתי עושים לו אאוטינג באותה כתבה של רונן ברגמן, בעיניי כתבה מרתקת היום שהוא נותן, הם עושים אאוטינג לאותו בכיר ישראלי, כנראה חבר צוות המסע ומתן, כנראה היחיד שלובש מדים של צהל, עושים לו אאוטינג ופשוט אומרים ישראל לא קיבלה את עמדות החמאס. ישראל, איך ישראל רוצה? ישראל צריכה לקבל את עמדות החמאס, להתקפל. פשוט הקטרים שהם מדווחים אצל ברגמן ואותו בכיר ישראלי, מאשימים שוב פעם את ישראל. אז קודם כל, כדי לסכם לך את הכל, ישראל התקדמה במסע ומתן, הביאה פתרונות שהניחו את דעתם של האמריקאים, וזה רק מוכיח כמה רצון וכיוון יש מצד ישראל. לכן ההודעה של אופטימיות זהירה שיצאה אתמול מירושלים מכוונת למקום הזה, ידיים נקיות, פתרונות יצירתיים. אבל אני גם אגיד דבר אחד, מי שחושב שישראל תזוז פיזית מציר פילדלפי טועה טעות גדולה. זה לא קיים בלקסיקון ובמתווה של הישראלים שהגיעו לדוחה, למרות שיש חלק ממערכת הביטחון, חלק נרחב ממערכת הביטחון, אולי רוב מערכת הביטחון הישראלית הנוכחית, שרוצה לסיים את האירוע משיקוליה ומוכנה לוותר על נקודות מאוד מאוד חשובות. בוא נתחיל בציר פילדלפי ובעוד נקודות אחרות, העיקר כדי לברוח משם ולהשיג איזשהו הישג כדי לשחרר את עצמה מהאירוע הזה. אז כדי לסכם לך, אופטימיות זהירה בתוך הקווים שקבע ראש הממשלה. תגיד, היום בלינקן צפוי להגיע לכאן לישראל, מן הסתם הוא יפין שוב המון לחצים על ישראל כדי לרדת מקווי היסוד שציינת לפני מספר רגעים. השאלה היא, האם האמריקאים מפעילים גם לחץ על חמאס, או שהלחץ הוא כרגע בעיקר על מדינת ישראל? בוא נודה, לאמריקאים אין שום לחץ על חמאס. האמריקאים לוחצים על קטר שהיא בדרכה שלה צריכה ללחוץ על חמאס. אז אני לא יודע איזה לחץ, אני רואה את בכירי חמאס עדיין בדוחה, אני רואה את התמרונים שהם נותנים שם מבחינה פוליטית ואולי אפילו צבאית ואולי אפילו כספית בעזרה הלכאורה הומניטרית שלהם. האמריקאים אין להם שום בסיס ויכולת ללחוץ על החמאס באופן ישיר, לכן זה רק באופן עקיף, אפילו בשיחות כאלה ואחרות שאנחנו בעיניי הן תמוהות לחלוטין. פתאום בגלל שלוקסמבורג חיסלה או מיקרונזיה חיסלו את הנייה שם בטהרן, אז ראש ממשלת קטר או סגנו צריכים לדווח לטהרן מה קורה בשיחות. אז אוקיי, אם הם בתוך האירוע הזה, אז בוא שנשים את הדברים בצורה מדויקת. האירועים האלה הם אירועים מוזרים ורק מספרים על הסיפור הקטרי, איראני, חמאסי שקיים ב מערכת הזו. בלינקן מגיע לישראל מתוך כוונה לייצר פה איזשהו שקט אזורי, זה לאו דווקא רק שיחות עם החמאס. לפי דעתי הוא התמקד לא פחות בסוגיה של היכולת של ישראל ושל הצורך של ישראל לתקוף את איראן במקרה שזאת תתקוף אותנו. מה שהיה לא הוא לא שיהיה. לא תהיה תקיפה כמו ב-13-14 לאפריל, במידה והאיראנים יתקפו. ולגבי לבנון, ברור לחלוטין שאם לבנון תתקוף, ישראל תראה את חלון ההזדמנות הזה לשנות את המציאות בצפון. אני חושב שאלה סוגיות שגם בלינקן, לא גם, אני חושב שהם עיקר הביקור שלו פה בארץ. יכול להיות שהגלגל תנופה של עסקת החטופים היא משהו שמוליך לבלימת שני האירועים האלה, האיראני והלבנוני, אבל אני חושב שהם עיקר פחות עסקת החטופים. כן. ובוא נדבר ברשותך שתי מילים על הנשיא וההתבטאות שלו אתמול לגבי הכהניזם שמקומו לא בממשלה, כאשר
אני מעריך שהוא כיוון לבן גביר. אז תרשה לי לקחת אותך, ברשותך, למשפט אחר שאומר יצחק בוז'י הרצוג, משהו שאני אומר חודשים רבים. הוא אומר, אני אעמוד בראש המחנה. אם זה יקרה, אני אעמוד בראש המחנה. תראה, קמפיינר גדול, שלושה אנשים מגיעים, זה ממש פה כמה מאות מטרים מאחרי הבית שלי, האירוע הזה, בשובו בבית הכנסת, בית הכנסת בצהלה, אנחנו מתפללים בית כנסת ליד, לא רחוק, הוא מגיע ליד הבית, ובעיניי זה ספין כמעט מתוזמר, אומר יצחק הרצוג, את הברור מאליו מבחינתו, וגם מבחינת רבים אחרים, הכהניזם לא צריך להיות בממשלה. קודם כל, האשמה מאוד חמורה כלפי איתמר בן גביר, שצריך לתת את הדיון שלו, ובעיניי התגובה שלו אתמול הייתה פוליטית לא נכונה. יש עם איתמר בן גביר הרבה סוגיות שצריך להיפטר, ועם עוצמה יהודית, אבל בעיניי המשפט היותר גדול שאמר אתמול יצחק הרצוג, אני חוזר. אני חוזר לחיים הפוליטיים, אני מתכוון לעמוד בראשות מחנה השמאל, אני מתכוון לרוץ לראשות הממשלה. זה בא אחרי סדרה ארוכה של סקרים שמופיעה בכל התקופה האחרונה, שבהם נתניהו מגבה סביבו את הימין, אנחנו רואים את זה לאורך כל הדרך, ולשמאל אין מועמד. לא אייזנקוט כפי שבאולפן שישי ניסו להכתיר, לא בנט כפי שהם מכתירים אותו כבר הרבה מאוד זמן, האיש ללא מפלגה, זה מסע יחצני, וגנץ ולפיד כבר מזמן לא במשחק, מזהה לפי טעמי ולפי הבנתי הפוליטית יצחק הרצוג את הוואקום הזה, ומנסה להיכנס אליו, דרך אגב לא בפעם הראשונה, והאמירה הזו בעיניי היא אמירה של שחקן פוליטי ששלח בלון ניסוי. אפילו אני לא אתפלא אם זה היה באמתחתו כבר זמן רב, והוא חיכה להזדמנות להוציא את זה, ומה שכמשיח לפי תומו הוא אמר אתמול את מה שהוא כל כך רוצה. אני מתכוון לעמוד בראשות השמאל בהתמודדות. בעיניי זו האמירה מעניינת, וכמובן שאתה קובע את גבולות הגזרה שלך, אני אלחם בכהניזם, אמירה פוליטית שדרך אגב יכולים להיות לשותפים גם במחנה הימין רבים אחרים, אבל מבחינתו היא מאחדת את המחנה השמאל. זו בעיניי האמירה הפוליטית של סוף השבוע הזה. כן, מעניין. השאלה עם הריח של הבחירות שכולם פה מריחים, והסקרים האלה שעל ימין ועל שמאל, ואתה אומר את מה הנשיא הרצוג עושה צעד פוליטי, על מה הוא מתבסס? הרי מושב החורף מתחיל באוקטובר, וזה לא שב-4 באוקטובר כבר יש לנו תאריך לבחירות מן הסתם. על מה זה מתבסס ההנחה הזאת שיש בחירות? לפי הערכתי הם מבינים שאין בחירות, אבל תראה, בתחילת מושב הקיץ, שי, אביגדור ליברמן שכנע את בני גנץ לפרוש מהממשלה. אני אומר את זה בצורה ברורה, אתם זוכרים את זה, שיש לו באמתחתו אי אלו חברים בקואליציה שיצביעו נגד הפרישה הזאת. דרך אגב, של בני גנץ התבררה, ואייזנקוט התבררה כאחת הטעויות הפוליטיות הגדולות ביותר, מאז בני גנץ איבד את כל יכולתו להנהיג את המחנה שלו, ואירועים גדולים יצאו, הפך להיות באמת סוג של הערת שוליים בקמפיין בחירות הזה. זה שוב פעם אותו תהליך, עכשיו מתחיל תהליך חדש, הם, קרי הממשלה, לא יצליחו להעביר את תקציב המדינה במרץ, ולכן הבחירות יהיו. זה רוח הדברים שרצה מסביב, ואנחנו יכולים לעשות כך וכך. אני חושב שהממשלה הזו כרגע נמצאת בתקופה של יציבות יותר גדולה מאשר הייתה ערב המושב הקיץ, אבל אתה יודע, גם מסע של 1,000 מייל, כפי שלימדו אותנו הסינים, מתחיל באיזשהו צעד, ואתמול בוז'י הרצוג התחיל את הצעד הזה, כי
כי זה כיף לדבר, אתה יודע, אתה לא מחויב לכלום. גם ראינו את הדיבורים, גם של בכירי האופוזיציה, הם כולם נלחמים מי יוביל את, את המערכת. הקפיצה של הבנטיזם, הקפיצה של הסוג חדש של, של סקרים, שאין מפלגות ואתה מריץ בתוכם אנשים, זה, אתה יודע, זה יצירת דעת קהל חדשה. אבל אם יש לנו עוד דקה, אני רוצה להעיר לכם לנקודה אחת שבעיניי היא דבר מהותי, גם בהמשך לדברים שאמר חברנו נועם אמיר בתחילת התוכנית. שימו לב שבמהלך סוף השבוע הזה הרמטכ"ל, אנחנו ידענו את זה כבר זמן, אני דרך אגב לא רציתי לפרסם את זה כדי שלא יאשימו אותנו בביקורת על הרמטכ"ל, ביקורת יתר, הרמטכ"ל מתברר הוא זה שמונע מצה"ל מטעמים לא ביטחוניים, מטעמים אידיאולוגיים, מטעמים כאלה ואחרים, הוא, וכנראה יש גם תוספת במערכת הביטחון, את השינוי הזה שישראל, שצה"ל בעצם ישלוט על חלוקת הסיוע ההומניטרי בעזה, ועל ידי כך בעצם יצמצם את כוחו והשפעתו של חמאס מכסף ועד השפעה על, על התושבים. הפרסום הזה יוצא במספר אמצעי תקשורת, בעיניי מרתק לחלוטין. שימו לב, הרמטכ"ל שוב לוקח על עצמו אמירה פוליטית מדינית שראוי, ולפי דעתי התייחסו אליה במהלך השבוע. הפרסום הזה נעשה גם אצלנו, את תמיר מורג, גם עמית סגל, גם אחרים הוציאו אותו. בעיניי נקודה שיצטרכו לדבר עליה. בהחלט מעניין. ברדוגו, תודה, תודה. אנחנו מן הסתם לאורך כל השבוע עוד נשוחח איתך. תודה, ברדוגו. תודה רבה. כן, תודה רבה, יום טוב, שבוע. יום טוב.